בכפר ממש כמו הכפר שלכם. אם הכפר שלכם היה חלומי. זה יפה מאוד. גר הקוטר הכי מרוגז. אוי, שזיפים. ממש בקנה מידה עולמי. ושחמט. עוד פעם. מה זה? אני לא מבין. מה? ראש העיר רוצה שחג המולד יהיה גדול פי 3 השנה. 53 שנים. אני אומלל בגלל חג המולד. אני יודע בדיוק מה לעשות. אני אהפוך לסנטה קלאוס, ואגנוב להם את חג המולד. אם הוא מצליח לעשות את זה בלילה אחד, אז גם אני. מה יש לו שאין לי? זה כאב מאוד. זה משמיע בדיוק את הקול שאיילים קוראים איתו אחד לשני. בוא נבדוק. או, שלום לך. סליחה, אגדי חמוד. אני קורא בדיוק לאיילי... הגרינץ'. זה השלג הרועש ביותר ששמעתי בחיים. פרד, מה אתה עושה? אוקיי.